לשלם עליהם. מה אתה אומר? זה בשפה תינוקית. דואה. כן חמוד, מה? באיזה שפה אתה מדבר? איזה? איזה שפה אתה מדבר? איך אתה צריכה לשלוח? כן. מה אתה אומר? למי אתה אומר את זה? למי אתה אומר? לא לבכות. לא לבכות, נפל. אתה רואה? אז אתה שוגע אותו עם זה, ככה של אמא, כך. הנה של אמא. כך מאמי, כך את זה. הוא יודע מה הוא רוצה, אם הוא היה רוצה את של אמא, הוא היה מבקש את של אמא. הוא רוצה את זה טכנולוגיה, אין מה. כן. תן לו. אני מקליט אותו. מה אתה אומר?